אני. יש לה את אותו רעש של הגופרו? לא, הגופרו פה שמקליטה את ה... נו. את הסטיקים. אני עדיין באודיאנס על גיא בכלל. בוקר, טוביה. ממש טוב. אתה יודע, היינו בגרנד לפני כמה זמן, פעם ראשונה שלו, טיס חלק. מה זה חלק? עשה פניות ב-200 בקטע כזה. בגרנד? כן. אתה יודע, בדרך כלל... אחי, אני לא מאמין. מה? לא טיסה ראשונה בגרנד. לא את הטיסה הראשונה שלו. פעם ראשונה הוא טס בגרנד, אתה יודע, אתה צריך להתרגל לזה שאין לך לאן ללכת, כאילו יש לך גג. והוא טס, אתה יודע, לא היה לו את הגל סינוס הזה של העולה יורד, עולה יורד. כלום, חלק. בהצלחה. לא, שתיים אותו דבר מקדימה, שתיים מאחורה. אני הייתי שם, אם כבר, באלכסונים. אם אתה יכול. באלכסונים? כן. כי אז נראה לי זה יותר מאוזן, לדעתי. הבקר טיסה יצליח להתנהל עם זה, כן? אבל... לא, אבל אם יש להם מתקף שונה, פסיעה שונה, אז כאילו אתה... אז יש לך מנוע עם מילוי יותר גבוה מאשר האחר, אבל אתה יכול בעיקרון. אל תטוס חזק אבל. אתה לא רוצה להחליף? יש לך פה פרופלורים ואין לך פה רחפן, דניאל? יש לך פה פרופלורים אבל אין לך רחפן? יש לי גם פרופים אם אתה צריך. יש לי גם פרופים שהוא משאים כזה אם בא לך לעבוד. אני עד 20%, לא עד 10. ואני קורא אותם, כן. יש לי בארגז פה אם אתם צריכים. הקיול של המילי אמפר שעשיתי לא טוב. אני צריך את הסוג השני, את ההפוך. תראה איזה גרשות יש לו. מה זה? מה אתם צריכים, כלי? לא, הביא לי פרופ פשוט. דרישות. אם לא, אם הוא לא אין לו את הכיוון ההפוך, הוא לא ימריא. דרישות, אל תגזי. הוא ייפול, נו, יפיל כנף.
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.